שיש לי פה המון תלמידים מחצב שהם בכלל לא יאומן, מחצב הקבוצה הראשונה ועד לקבוצות היותר ותלמידים לשעבר ולא מסיימת רגע ושוב העולם קמים הלילה איננו רק ארץ עודמת לפעמים פשוט קצת שני בחלילית כאשר אין חוכמות אצל אילנה כולם צריכים לאחוז חלילית ביד, מי שעם יותר כישרון או פחות כישרון, את כולם היא דוחפת. שפשוט קשה לבחור, אז לוקחים את הספרים שנמצאים ברשותי, מדפדפים מדפדפים ומסתכלים על אחת שגם הקהל יאהב, למה? כי המון חזרות, כל הזמן הוא חוזר על המוטיבים וכל הזמן משנה אותם, מוסיף אותו קצת ועושה מזה, לא בדיוק וריאציות אבל פנינה שכיף לחזור למנגן פסנתר, חליליות וסימפוניה, צלילים. על זה סבתא, כולנו לך מודים. אבל די במוסיקה לעסוק, הרי את גם אשת משפחה. מהטופ של הטופ. הקמת משפחה לתפארת עם אבא סבא סולי. מתחזקת זוגיות מדהימה. משלימים כמו סולמות סולבלה. מלאה באנרגיה. לילות וימים. מכינה עבורנו בורקסים טעימים. גם ארחת לוקו מנצחת בשנינות וסטרודל מופע ממש בקלילות. אנחנו מודים לך על הכל ומאחלים לך אהבה, כיף וסיפוק גדול. אוהבים הילדים, הנכדים והנינים. זה היה משהו. כן, אז איפה הייתי בבטהובן? בטהובן שכתב כל כך הרבה סונטות נהדרות,
שניגנתי במי חיי הרבה מאוד מהם, אבל לבחור על אחת לעבוד עליה, על בדף שאני כתבתי על כרטיס ביקור, ציינתי שבשבילי ללמוד יצירה ושהחלטתי שזהו זה, עובדים שנה, שנה וחצי, שומעים את ביתם הפסנתרנים ולוקחים את מה שמתאים לי שבידיים הקטנות שלי אני אוכל לנגן. השירים, אבל לא כולם, פרט אלה שלמדו פסנתר, מכירים היטב את האימפרונטי שלהם, האימפרונטי את המצאה, ויש לו כאלה שמונה. ומתוכם, במשך כל שנות חיי, המורות והמורים אמרו, עכשיו את זה, עכשיו את זה, עכשיו את זה, ועכשיו צריך לבחור על מה עובדים. אז אני בחרתי על מספר 2, ואני חושבת שאתם שמעתם אותו הרבה בביצועים שונים, והיום זה יהיה הביצוע הבלבדי שלי, ונראה איך אני אצליח בהמצאה. הבחירה העולמית, כן. טוב. אילנה, מה עם הגב אליי? צריך אוויר. אילנה, למרות טאקל היידן, אל תרפי. אני רוצה להוסיף משהו לכל הברכות שהיו כאן, כי אני לא יכולה ללכת הביתה בלי זה. כל הילדים שלנו למדו באולפן המוזיקה פה בית זו. באולפן המוזיקה הזה לא היה קיים. לאט לא היית דואגת שהוא יקום ושלא היית מנהלת הראשונה שלו ושאת לא היית מביאה את המורים שבאו מתל אביב ומבאר שבע
ומאיפה אני לא זוכרת את כל המורים? מה? דרום אמריקה. דרום אמריקה, לא בא ללמד כל פעם, אבל כשבאו לכאן ולא נסעו אז בכבישים שיש היום.